בפאת יש לנו משהו שנקרא Site Select, ובעצם החימוש התייחס לסייט שנבחר. למשל, בחרנו סייט בתור התצוגה הזאת, אז אם נראה התותח, אז התותח יסתכל לשם. בתצוגה בצד שמאל אפשר לראות למטה את הסייט הנבחר, HMD, שזה זה, C זה ה-Copilot, וכמובן ב-TDU אפשר לראות למטה CHMD, אותו דבר. בשביל להזיז את ה-Tads, נצטרך לשנות את ה-Site על ידי כפתור באינגריפ הימני Site Select Tads. זה ישים לנו את ה-Tads על ה-HMD. אם לא נרצה פשוט נוריד את ה-HMD ומכאן נוכל להזיז את ה-Tads עם ה-Main Track בצד ימין. בצד שמאל, כמו שאנחנו מכירים בעמדת הטייס, יש לנו את הקורסר, יש לנו את העכבר, בנוסף לחיצה זה קורסר Enter, מעל זה יש לנו את הפאנל Master Arm, מצב Safe, מצב Arm, נצטרך לשים על Arm אם אנחנו רוצים להפעיל לייזר לזירה, ובנוסף שנזיז את ה-Tads נוכל לראות על ה-TSD פלוס כזה שמסמן את מיקום ה-Tads. על ה-TDU יש כל מיני כפתורים שעוזרים לכוון את האיכות תמונה, אם זה Level, אם זה Gain, אם זה Brightness, אם זה Contrast. אם נגענו בכפתורים פה ונרצה לאפס, אז נלחץ כוכבית, זה יאפס את התמונה. בנוסף, בהנד גריפ הימני יש לנו את הפולאריטי, שמצב פליר משנה white hot ו-black hot. ושינוי של החיישן, בצד שמאל, מ-TV לפליר.